יחידות. למעשה עוד בתום הסיבוב השלישי, יש עוד כמה מתעמלות כאן שמשלימות את המכשיר השלישי שלהם, והמתעמלת כרגע בפעולה עם הסרט בן צ'אה מרומניה. הבנות האלה הן יותר קטנות, הן בדרגת הג'וניור, נערות, זה גילאי 12-14, והדרישות שלהן הן טיפה יותר קלות מבחינת הקושי, לא מבחינה גופנית אלא מבחינת המכשיר. המתעמלת הזאת, כבר ראינו שני פספוסים שלה, שני טעויות של ביצוע. שתי טעויות ביצוע, שצוות הביצוע ישים לב לזה. גם בתרגילי הבודדות יש לנו שני צוותים, צוות קומפוזיציה של 4 שופטות, לא 6 כמו בקבוצתי, וצוות של ביצוע של, גם כן של 4 שופטות. גודל המשטח גם כן 13-13. מתעמלת מחויבת לבצע אלמנטים ספציפיים למכשיר. 3 זריקות מסוגים שונים, ציורים שונים, עבודה של שמיניות עם הסרט. כל זה משולב עם עבודת גוף. חייבת לבצע קפיצות, כמו שראינו, סיבובים ושיווי משקל. בן צ'אה מרומניה, משלימה את התרגיל שלה. פה אנחנו מקבלים ציון של מתעמלת שלא ראינו, בחומר שקיבלנו. מתעמלת שהייתה קודם לכן, אבל אנחנו מכירים אותה מגלי פואסו. ראינו אותה בתוכנית הראשונה. מצרפת. ועכשיו אל המשטח עולה. מתעמלת האיטלקייה, לטיציה רוסי. אנחנו רואים שחלק מהמתעמלות בחורות לעלות עם בגד ארוך, אוברול, וחלק בגד קצר. האוברול נכנס רק בשנתיים האחרונות לאמנותית, קודם אסור היה. יש הטוענים שזה נותן תחושה של הגוף יותר ארוך. במקרה הזה המתעמלת היא קצת יותר מלאה, יכול להיות שזה יהיה אחד השיקולים. מכשיר החבל אנחנו נראה הרבה קפיצות באופן טבעי. סרט של קפיצות קטנות, סרט של 3 קפיצות גדולות, כמו שהיא פתחה איתם את התרגיל. גם כאן מקבלים בונוס על סיכון, ראינו זריקה 2 גלגולים נקיים. יכול לתת לה בונוס של סיכון אם היא תעשה עוד 2 סיכונים. קצת שיווי משקל, היא עוזבת את היד, להחזיק את הרגל בגובה כזה, זה שיווי משקל קשה. סרט של קפיצות קטנות בהתקדמות. היא משחקת עם הקצה של החבל, זה מה שנקרא אלמנטים של מניפולציה, גם כן נדרש ממכשיר החבל. שוב אלמנט של סיכון מוצלח. חייבת לתפוס את החבל בקצה כדי שאלמנט ייחשב נקי. נותר לה עד 5 סנטימטר מהקצה כדי שזה ייחשב סיכון. תרגיל נקי, הרבה סיכונים למתעמלת האיטלקייה. לטיציה רוסי, משלימה את התרגיל שלה. הנה הציון של בן צ'אה. 9-3. בסך הכל, כרגע במקום ה-12. והעידוד הקולני הזה של הקהל יכול להסגיר כבר את המתעמלת הבאה. מתעמלת מקומית, לוסי ברקובה מהרפובליקה הצ'כית כמובן, ואנחנו כאמור בפראג, והיא בתרגיל חישוק. פותחת בשיווי משקל קשה שיורדת להקשתה. גדולה שפגעת בסיבוב, גם אלמנט של סיכון וגם קפיצה קשה כנדרש. יש לנו 3 פירואטים שמוכרים לנו מבלט, רק פה זה יחד עם חישוק, זה אלמנט קשה של סיבוב. הרבה דרישות גופניות מזכירות את הבלט, רק שפה הגמישות חשובה והעבודה עם המכשיר יחד עם העבודה של הגוף. שופטות הביצוע מתחילות לשפוט מ-5, שיש להם שם אפשרות לתת בונוס על סיכון ווירטואוזיה, זה שלמות התנועה.
משופטות הקומפוזיציה גם כן מתחילות מחמש, הן בודקות את האורגינליות של המכשיר, של התרגיל, וכמה קשה התרגיל. בדרגה הזאת שופטות הקומפוזיציה מתחילות מ-4-7, לא מגיעים ל-10 מכיוון שהבנות קטנות. בדרגה של הגבוהות ניתן להגיע ל-10. תרגיל נחמד. לוסי ברקובה מצ'כיה משלימה את התרגיל שלה, וכמובן באווירה הביתית. פה יש לנו מתאמנת גם שלא ראינו בבילרוסיה, שהציון שלה התעכב ואנחנו קלים אותו עכשיו, רסה קינה. והקריאות של הקהל אומרות שיש לנו עוד מתאמנת צ'כית. כמובן שהמתאמנות המקומיות נהנות מהעידוד הקולני ביותר. צ'רנו הלקובה, אנטה, היא המתאמנת הבאה. לפני האחרונה בסיבוב השלישי. אנחנו רואים שהיא מתחילה בתרגיל עלות. תרגיל עלות הוא מכשיר שצריך להחזיק בשתי ידיים, אולי אפילו טיפה יותר קשה. אנחנו רואים סרש של זריקות קטנות, זה אחד הדרישות הספציפיות במכשיר, זריקה גדולה של שתי עלות. התפיסות חייבות להיות נקיות, יש לנו אלמנט של גמישות קשה. רואים תחנות, זאת עבודה ספציפית למכשיר, שוב תחנות, זה סרש של תחנות, וצוות קומפוזיציה בודק אם ישנו בתרגיל. יש לנו זריקות שונות, עלה נזרקת בצורה אחת, עלה שנייה בצורה אחרת, מה שנקרא אלמנטים אסימטריים. תורם לגיוון ולאורגינליות בתרגיל. שוב תחנות בשיווי משקל, שיווי משקל קשה. יש לנו קפיצה קשה, קפיצה B, הקשתה קשה לאחור. אלמנט של סיכון, אלמנט שני מטוסים. תרגיל נקי למתעמלת הצ'כית. הרבה סיכונים. לפחות מבחינת הקהל הוא מאוד שבע רצון. ולטיציה רוסי כרגע במקום ה-12 עם הציון הזה. בסיבוב השלישי, או במכשיר השלישי, שכל אחת מבין הארבעה של המתעמלות, דורה טוט מהונגריה עם הסרט. אנחנו רואים עיכוב של המוזיקה, גם למתעמלת הישראלית שלנו זה קרה. זה עלול אפילו לפגוע בריכוז של המתעמלת לתרגיל. הבנות האלה מבצעות אלמנט קשה, אלמנט קשה של שיווי משקל, סיבוב שלם כשהרגל מוחזקת ליד הראש. עשתה את זה עם יד שמאל, זה גם אלמנט קשה יד שמאל. אנחנו רואים פה זריקות, אבל בדרגה הזאת לא נותנים בונוס על זריקות של סיכון. זה יותר לקושי, ליופי ולהרשים את השופטות. אבל הן לא יכולות להגיע ל-10, אחרי שמחברים את ציון הקומפוזיציה והביצוע ויוצרים את הציון של המתעמלת. ביצעה שתי קפיצות קשות. כל מתעמלת צריכה לבצע שני אלמנטים קשים בדרגה הזו ושישה אלמנטים A, בינוניים. בדרך כלל ברמה הזאת יש יותר, שנקרא ביתר ביטחון. שוב אלמנט יד שמאל, תוך כדי קפיצה קשה. הסרט חייב לעבוד כל הזמן, אסור שינוח לא אחרי זריקה, לא אחרי עבודה על הרצפה. תהיה אנשה בביצוע. תרגיל של ההונגריה נקי.
קורטות מהונגריה משלימה את הסיבוב השלישי. אנחנו מקבלים עכשיו עוד כמה ציונים שחייבים לנו. הנה ברקובה הצ'כית, כרגע במקום ה-15. 26 מתעמלות משתתפות בשלב הזה של התחרויות של הקרב רב. כל מתעמלת מבצעת הרגילים על 4 מכשירים. צ'רנו אלקובה במקום ה-16, גם היא מצ'כוסלובקיה או מצ'כיה, רפובליקה הצ'כית. מתעמלת מבצעת זריקה, שני מטוסים, זה אלמנט קשה בי תוך כדי קריאה אחורה. ואחרונה חביבה, דור התות, כרגע מדורגת במקום ה-14 אחרי שהיא השלימה את המכשיר השלישי שלה. וזה מוביל אותנו עכשיו לדירוג הכללי אחרי 3 מכשירים. אלכסנדרובה, בולגריה החמודה שראינו בתוכנית הראשונה ונראה אותה כמובן בהמשך. שלמובה מרוסיה במקום השני, בתקינה מביילורוסיה במקום השלישי וכולי וכולי. יש לנו 2 מתעמלות כרגע מדורגות ביחד במקום השביעי. ואנחנו עוברים אישר לסיבוב האחרון, המכשיר הרביעי של כל אחת מן המתעמלות, ואנחנו נראה את כל 26 המתעמלות בפעולה, וכאמור אנחנו נראה גם את שתי הנציגות הישראליות. בינתיים הראשונה שעולה להופיע כאן, קמליה זרה מרומניה. אורך הסרט הוא 6 מטרים, וכמו שאמרנו, מודדים את זה לפני התחרות. אם הוא ארוך יותר או קצר יותר, הם לא יכולות להופיע איתו, לעלות איתו למשטח. יש בודקים את החותמת. המכשיר הזה נחשב המכשיר הכי קשה, חייבים לעבוד איתו כל הזמן. מתעמלת מבצעת אלמנט יד שמאל. אנחנו לא רואים פה סלטות ופליק פלקים כמו בהתאמנות מכשירים. התאמנות אמנותית לפי החוקה נדרשים את דרשות המתאמנות לבצע אלמנטים פרה-אקרובטיים. אלמנטים כאלה זה אלמנטים של גלגול, גחון, כל מיני אלמנטים שדומים לגשר, אבל הם לא יכולים להתבצע, אסור שהם יהיו 180, דרך 180 אנכית לרצפה. רואים פה הרבה זריקות של זריקת מקל ותפיסת הבד, זה מה שנקרא זריקות בומרנג. אחר כך הן מחזירות את הסרט אליהן ולוקחות חזרה את המקל. וקמליה זרה מרומניה פתחה את הסיבוב האחרון בתחרות הקרב רב באליפות אירופה בהתעמלות אומנותית בפראג. אנחנו רואים פה סיבוב